חס ושלום, כן, השבוע אני אמרתי, יש סיפור כזה במסכת עבודה זרה, רבי חנניה בן תרדיון, הוא היה אחד מעשרה רבועי מלכות. מה עשו הרומאים הרשעים? לקחו את רבי חנניה בן תרדיון, הקיפו אותו בספר תורה, ושרפו את שניהם ביחד. כלומר, גם אחד מגדולי ישראל, וגם ספר תורה ביחד. עכשיו, כשאתה שומע דבר כזה, אתה מבין מה הייתה הרישות של הרומאים. מה אכפת לך? חכמים, ממלמדים, רק את הדברים הכי יפים והכי נעים והכי גדולים והכי... הרישות מתנגדת לטוב. הרשעים לא אוהבים את הטוב. אבל אני אמרתי עוד משהו. בסיפור הנורא הזה, מה אנחנו מבינים? שרבי חנניה בן תרדיון וספר תורה לא יכולים להיפרד. זה מה שזה בא לרמוז. הרגו את רבי חנניה בן תרדיון, שרפו ספר תורה. למה? הם לא נפרדים, הם הולכים ביחד. כמו שאני שמע, ואז התלמידים שלו הסתכלו עליו וראו שהוא מסתכל כל הזמן כלפי מעלה. בזמן שהרגו אותו, ראו כל הזמן הוא מסתכל. שאלו אותו, רבנו, מה קרה? על מה אתה מסתכל? מה אתה רואה? אז מה הוא אמר? אני רואה את האותיות של ספר תורה שפולחות, שעוזבות. אתם חושבים שהרומאים יכולים לשרוף את התורה? הם שרפו קלף. אבל האותיות הקדושות שכתובות בספר תורה, הם לא פה. הם חזרו למקור שלהם. כל ספר תורה שאנחנו כותבים, אם הסופר לא יכתוב לשם קדושת ספר תורה, הספר תורה הזה הוא לא קדוש. אז מה? בגלל שהוא חושב? כן. כי הוא צריך למשוך לתוך הספר תורה. הכתיבה זה דיו, אבל הוא צריך למשוך לספר תורה זה קדושה. אם הוא לא ימשוך לספר הזה זה קדושה, אין קדושה. הקדושה לא ירדה. אז מה הוא ראה ברבי חנניה בן תרדיון? הוא ראה שהדבר הזה חוזר למקור, חוזר לשורש. כמו מה? כמו הנשמה. כמו הנשמה שלו. הרומאים באו, מה שרפו? את הגוף שלו. אבל בנשמה הם לא יכולים לנגוע. אלוקיי, נשמה שנתת בי, תאורה. אז יחד עם נשמתו של רבי חנניה בן תרדיון, עלו לשמיים האותיות. זה אותו דבר, זה הסוד שמגלים לנו פה. זה מה שאומר לנו בעל נפש החיים. למה זה דומה? לרואה ספר תורה שנשרף. רואה אדם שנפטר, אתה רואה ספר תורה שנשרף? כן. אתה רואה את האותיות עולות? אתה רואה את הנשמה עולה. למה? כי בתוך הנשמה של כל יהודי ויהודי כתובה התורה. התורה כתובה. זה מה שכתוב בגמרא, במסכת נידה, שהמלאך בא ומלמד את התינוק בבטן אמו, הוא מלמד אותה, אותו כל התורה כולה. זה רשום בנשמתנו, האותיות האלה. ומה שקורה זה כשאנחנו לומדים תורה, האותיות האלה שבנשמה שלנו מאירות. לכן אומרים אותיות מאירות. זה מה שאנחנו אומרים. האותיות מאירות. מה זה מאירות? הן מאירות בתוך הנשמה. אתה קורא תורה, אתה לומד תורה, האות א', האות ב', האות ג', שבתוך הנשמה שלך נוצצות. כנר מצווה ותורה אור. פתאום אור בתוך הנשמה. אבל יש הבדל בין עם ישראל ליחיד, לא? ישראל קדמה לעולם, אבל יש גם רשעים מעם ישראל, אז מה קורה אז?
כתוב באמת על אדם כשר. מה שכתוב, הוא עומד על המת בשעת זה, אם הוא אדם כשר, כתוב. כן. יש גם את העניין הזה של, של אדם שמוליכים אותו לפטירה, וגם הולכת ספר תורה, אנחנו רוצים את שניהם בטלים. יש את ההשוואה הזו, זה אותו דבר. אז בוא תסתכל על מה שאתה אומר, יונתן, תסתכלו בהערת 19, מה שיונתן אמר, בוא תסתכלו. ואולי זה שנאמר בחזקיהו, שהניחו ספר תורה על מיטתו. כתוב בגמרא, במסכת בבא קמא, שכשחזקיהו המלך נפטר, שמו ספר תורה על מיטתו של חזקיהו. על מיטתו של מת אתה שם ספר תורה? עכשיו, במה הוא היה מיוחד, חזקיהו המלך? עם התורה, כולם בדורה היהודים. ואת חזקיהו המלך, במה הוא התפרסם? במה הוא התפרסם? הוא התפרסם בזה שבזמנו כולם חייב את כולם ללמוד תורה. ואנשים היו לומדים בקיאים. התורה התפשטה מאוד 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 בתוך העם. למה הוא עשה את זה? כי המלך לפניו, אביו, עבודה זרה. אז הוא אמר, איך מתקנים? זה כדאי מאוד להבין את זה, יש פה נקודה מאוד עמוקה. מה זאת אומרת? למה אנשים עובדים בעבודה זרה? מה קרה? מה מושך אותם? משהו צריך למשוך אותם. אדם לא משוגע, רואה אבן, בום, משתחווה לאבן. מביא אוכל לפסל. מה יש לך? צריך להבין, זה סיפור לא פשוט. אמר חזקיה המלך, אם אנשים נמשכים לעבודה זרה, כנראה שהם מרגישים שיש שם דבר שמספק את הנפש, שנותן לנפש מענה למה? לצורך באמונה. להבין ולהתקשר לכוחות עליונים. יש לאדם שאיפה להיות קשור לדבר עליון. עכשיו, אם הוא לא לומד תורה, במקום להתקשר לשורש של הכוחות העליונים, הוא מתקשר לכוחות שמתגלים. במקום להתעסק במי שאמר לעולם ציווה ויעמוד, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, במה הוא מתעסק? בכוחות המתגלים. הוא רואה כוחות פה, הוא רואה כוחות שם. זה היה היסוד של עבודה זרה. אנשים, למה הלכו לעבודה זרה? הגישו, ראו כוחות, הרגישו בנפש, הם היו מאוד רגישים לכוחות שיש בעולם. אז הוא אומר, איך אנחנו נתקן את זה? צריך ללמד אנשים חוכמה. צריך שאנשים ידעו סודות התורה. כולם היו בקיאים בדיני טומאה וטהרה. ככה כתוב. למה דווקא לקחו כהוכחה שהיו בקיאים בתורה, דיני טומאה וטהרה? כי הכי קשים. כי הם הכי קשים בלימוד, אומר אלי. סיבה ראשונה. סיבה שנייה, כשאתה רואה אדם טהור ואדם, אתה רואה אדם טמא. או אתה רואה דבר שהוא טהור ודבר טמא. בסדר? אומרים לך, אדוני, זה טמא. האדם הזה הוא טהור, האדם הזה הוא טמא. בסדר? עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אתה רואה הבדל? אתה לא רואה שום הבדל. אומרים לך, זה טמא, זה טהור. לא מבין, מה, על מה אתה מדבר? אני לא רואה. פה נתגלתה הבעיה. אם היית מספיק מחובר לאמת ומספיק מבין בתורה והיית מעניק בסודות הבריאה שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו שם בבריאה, היית מיד מרגיש זה טהור, זה טמא. היו גדולי ישראל שככה היו מרגישים, זה טהור, זה טמא. רבנו בחיי מביא דברים כאלה.
מה קרה? בגלל שזה שייך לדברים הפנימיים של המציאות. אז מה הוא רצה? הוא אומר, רבותיי, אתם רואים כוחות גלויים. אתה רואה אש, אתה רואה מים, אתה רואה רוח, אתה רואה פה. אתה מתעסק. זה לא תתור. אבל אני רוצה שכולם ידעו את סודות הבריאה. מה זה דבר טהור, מה זה דבר טמא. ומי שלא לומד, זה לא ירק ללמוד את הדינים. למה הדינים הם כל כך קשים? כי הדינים האלה עוסקים בדברים מאוד מאוד עדינים. מאוד דקים. מאוד דקים. אסור לכהן להתאמת, טומאת מת. מה קרה? מה ההבדל? זה לא קרה לו כלום. הנה, הוא הלך, התקרב למת, לא קרה לו כלום. נכון? מה קרה לו משהו? לא קרה לו כלום. נכון? איך כהן? לא! מה קרה? מה ההבדל? הבעיה? למה? אתה לא מבין את זה, נכון? אם אתה לא מבין את זה, סימן שאתה לא לומד תורה. כי אם היית לומד תורה והיית מבין את סודות הבריאה, זה היה פשוט לך. היית מבין את ההבדל בין תומה חמורה לתומה קלה, בין אבי אבות התומה לאב התומה, ראשון לתומה, שני לתומה, שלישי לתומה, כל זה היית יודע, היית מבין. זה היה בקצה האצבעות שלך. ולכן רבותיי, דיני תומה וטהרה לא נוהגים מזן שחרב בית המקדש. למה? מה זאת אומרת שכתוב בתורה? למה דיני תומה וטהרה לא נוהגים מאז שחרב בית המקדש? מה זה קשור? למה דיני איסור והיתר לא נוהגים מאז שחרב בית המקדש? משהו השתנה? מה קרה? אומרים לך, זה אסור, זה מותר. לא, אבל אין בית המקדש. אדוני, זה לא משתנה. אסור בשר וחלב. זהו, נגמר. בית המקדש לא קשור. אז למה דיני תומה וטהרה זה קשור לבית המקדש? כי בית המקדש זה התגלות השם בעולם. ובאותו רגע שיש התגלות השם בעולם, יש מדרגות אחרות של רגישות. אתה רגיש אחרת. אתה לא יכול להיכנס לבית המקדש טמא. זה חותם, זה חוסם אותך. טומאה זה לשון אטום. זה לא נותן לקודש להופיע. מאז שאין חורבת המקדש, כולם כמו עיוורים. לא מרגישים. הבדל בין זה לבין זה, הבדל בין זה לבין זה. כולו כיף. אין הבדל. כל זה הסברנו למה? כי זה בדיוק מה שחז"ל מלמדים אותנו. אתה רואה בן אדם, אבל יש לו נשמה. מה יש בנשמה שלו? תורה. לכן אמרו, למה הדבר דומה? לרואה ספר תורה שנשרף, שקדושת נשמת כל אחד מישראל היא קדושת ספר תורה. ולכן מעת הבריאה שהייתה התורה גנוזה עדיין במקום שורשה הנעלם מכל העולמות העליונים, כי התורה לא ניתנה עם בריאת העולם, התורה ניתנה רק כשהגענו להר סיני. במשך כל התקופה הזאת איפה הייתה הבריאה? התורה זה ליחידים. גנוזה במקור שורשה הנעלם מכל העולמות העליונים, עוד לא ירדה לעולם. ומרחוק לבד העירה לכל העולמות, לאחיותם ולקיימם, ולא נשתלשלה עצמותה ממש למטה. לזה העולם שיעסקו בה קבוצי מטה, עדיין היו העולמות רופפים ורוטטים, ולא היו על מכונם האמיתי. וכראום רבותינו זיכרונם לברכה, 2,000 תוהו, והיו תלויים ועומדים עד את מתן תורה. כידוע מאמרם זיכרונם לברכה, שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית. אם מקבלים ישראל התורה, ואם לא, אתם חוזרים לתוהו.
תוהו ובוהו. זאת אומרת ככה, עד מתן תורה 2448 לבריאת העולם, זה כמו אור שמאיר מרחוק. אז אתה רואה אותו קטן. האור הוא רחוק, הוא קטן, קצת מאיר, כמו הכוכבים. קצת, הכוכבים עושים אור בלילה, קצת מאירים, אבל זה רחוק. הכוכבים כידוע מאוד רחוקים, לכן האור שהם מאירים הוא אור קטן. וצריכים שלאט, לאט, לאט האור הזה. עכשיו, מי קלט את האור הזה? כמו שאמר אלי, יחידי סגולה. אדם הראשון, שם ועבר, נוח, שם ועבר, קלטו את האור. למה רק בודדים קולטים את האור? כי האור הוא רחוק. מי שלא רואה טוב, אז הוא לא קולט את האור. מי שרואה טוב, הוא קולט את האור. אבותינו, כתוב שקיימו את כל התורה כולה. יש לה כל התורה, איך קיימו כל התורה כולה? הם קלטו את האור, אבל האור הזה הוא ירחוק. מה רצה הקדוש ברוך הוא? שכולם יקלטו את האור הזה. לא רק יחידים, לא רק בודדים, כולם יקלטו את האור הזה. מה הוא עושה? וירד השם על הר סיני. צריך לרדת, צריך להוריד את האור, וצריך בשביל זה להכין כלים. אם לא תכין כלים, משל למה הדבר דומה? גשם יורד ואדם רוצה מים. אדוני, תשים דלי. לא תשים דלי, לא תקבל מים. המים ירדו, אבל לא קלטת אותם. אז צריכים להכין כלים, לקלוט את האור הזה. הספר תורה, רבותיי, זה הכלי הבסיסי לקליטת האור של התורה. לכן קדושתו הוא כלי קולט את האור. האדם שלומד תורה הוא כלי לקלוט את האור. לא ילמד תורה, אין כלי. האור יורד, אבל אין כלי. והתורה נמשלה למה? לגשם. האזינו השמיים לדברה, ותשמע ארץ עם רפי, יערוף כמטר לקחי, תיזל קטל אמרתי. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, כל יום התורה יורדת מן השמיים, כמו גשם, כמו טל. איפה היא? למה? שמת כלי? אם אתה לא תלמד תורה, אין כלי. אין כלי. אתה רוצה לקלוט את הגשם הזה של תורה? כן. אתה רוצה לקלוט את הטל הזה? בלי זה, שום דבר לא יצמח. האדם הוא כמו אדמה. לכן הוא נקרא אדם. אם אנחנו רוצים שמשהו יצמח מן האדם, צריך שמשהו ישקע אותו. נכון? אם משהו ישקע אותו, משהו משקע את האדמה, אז משהו צומח מן האדמה. נכון, יפה. התורה יורדת, והאדם קולט את התורה. אז הוא כמו אדמה שמקבל את המים מן השמיים. ואז הוא צומח, ומשהו טוב יוצא ממנו. והוא עושה פירות. העץ הזה שקולט את כל המים האלה עושה פירות. לכן האדם הוא נקרא עץ, כי האדם עץ השדה. מה רצו להגיד? אדוני, אתה כדי לגדול ולתת פירות אתה צריך מים. איפה המים? תורה. אם אתה לא תקלוט את התורה אתה לא תצמח. כן, מה רצית להגיד? משהו קטן איזה רעיון שגם קשור ליום הזה, תיזל קטל אמרתי וקדש הוא בהתחלה. מי שרוצה ללמוד תורה, אז קרה איזה רעיון, ובהתחלה לא התחיל עם דברים גדולים, התחיל דברים קטנים, ככה הלכות פשוטות, ספרי מוסר קטנים. זה קורה להרבה אנשים, זה נקרא שבירת כלים, שכבר מתחיל ללמוד כמו היום, מלג בעומר, כמקובלים, שלא רוצים להתחיל. הרבה משברים מזה, ומתחיל בעבר זה היה ככה. כשרוצים ללמוד, עצמי ללכת עם מבוקחת, להתחיל בדברים קטנים, פשוטים, לאט לאט נצמח,
איזה השיר השמח בחלקו. זה נראה כזה קטל מבטי, בהתחלה זה כמו טל, ועוד בחושר שהוא עדיין מבולבל, ואחרי זה פוגש שזה... יפה, יפה. הטל זה עדין, זה טיפות עדינות, אתה לא מרגיש. כלומר, בהתחלה האדם צריך לאט לאט להתעורר. אז לאט לאט אתה קולט, זה כמו טל, אחר כך יש לך כוח כבר לקלוט גשם גדול, ללמוד אפילו דיני תאומה וטענה. ולכן, מעת הבריאה, שהייתה התורה גנוזה עדיין בלגור שורשה הנעלה מכל העולמות העליונים, ומרחוק לבד העירה לכל העולמות להחיותם ולקיימם, ולא נשתלשלה עצמותם ממש למטה, לזה העולם שיעסקו בקבוצה מטה, עדיין היו על עולמות רופפים ורוטטים. הכוונה, אתה רואה שאלפיים שנים, אלפיים שנים זה עד אברהם אבינו, אלפיים שנה הראשונות זה עד אברהם אבינו, אתה רואה שהעולם בבעיות, יש לו הרבה בעיות, כי הוא לא קלט את האור, ולא היו מכונם, על מכונם האמיתי. וקראו רבותינו זיכרונם לברכה שני אלפים תורו, והיו תלויים ועומדים, עד מתי עד מתן תורה. כידוע מהרב זיכרונם לברכה, שאינה הקדוש ברוך הוא, מה זה בראשית, אם מקבלים ישראל תורה מותר, ואם לאו, אני מחזיר אתכם לתורו. וכן הוא בשמות רבה ודברים רבה. טוב, הוא מביא המון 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 מקורות לדזר הזה, ודף הבא, ומאז שנשתלשלה וירדה כביכול ממקור שורשה הנדעם לזה העולם, בא משה והורידה לארץ. כל חיותם, ממש זה הכנה לחג השבועות, מה שאנחנו לומדים פה. בא משה והורידה לארץ כל חיותם וקיומם של כל העולמות, הוא רק על ידי אבל פינו והגיוננו בא. זהו, מאז שהקדוש ברוך הוא נתן למשה, משה רבנו קיבל תורה מסיני, הכוונה ממקום, המשה, הקדוש ברוך הוא כתוב ירד על הר סיני. אבל הר סיני זה עוד לא ארץ. הר סיני זה מדרגה מאוד גבוהה עדיין. אז משה רבינו קיבל את התורה מסיני, הכוונה מהמדרגה הזאת שנקראת סיני, והוא הוריד אותה לארץ. מה זה הוריד אותה לארץ? החוכמה האלוקית הזאת, אנחנו יכולים לקיימה אותה בתוך העולם שלנו, במציאות הזאת, איך שאנחנו חיים. עד אז אצל המלאכים. ואתם בוודאי זוכים שהיה ויכוח, כי המלאכים לא רצו שהתורה תרד לארץ. אם התורה לא הייתה יורדת לארץ, לא היינו מבינים כלום. אז היינו צריכים שמשה רבנו יעלה למדרגה הזאת, עלה אליי הארה, שהוא יהיה במדרגה של סיני, וידע איך להוריד את התורה לארץ, כדי שמכוח זה נוכל לחיות על פי התורה. מלאכים לא אוכלים, בסדר? אז מה היה כתוב אצלם בתורה? במקום לא תבשל גדי בחלב אמו. מה היה כתוב? לא יודע. לא תבשל דוקו. זהו, יכול להיות, לא תבשל דוקו. זאת אומרת, לא, אצלם גדי וחלב ואימו, זה בכלל מושגים אחרים. זה מושגים אחרים, זה לא המושגים שאנחנו מכירים. ולכן אמרו, מה, תגיד לי. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, תחזיר להם תשובה. מה הכוונה תחזיר להם תשובה? שמשה רבינו התחיל להסביר איך התורה הזאת יכולה לרדת לארץ. פה, אפשר לפגוש את התורה פה, במציאות שלנו, במציאות הארצית, כבני אדם. דיברה תורה כלשון בני אדם. אז אם דיברה תורה כלשון בני אדם, סימן שיש תורה,
שלא כלשון בני אדם, אלא כלשון מה? כלשון המלאכים. ובאות בעולמות העליונים, אתה בכלל אין לך מושג. כדי שאנחנו נוכל להתחבר לתורה, התורה הייתה צריכה לדבר כלשון בני אדם. זה יסוד. כתוב שגם הקדוש ברוך הוא לומד תורה. בוודאי, כי הקדוש ברוך הוא במדרגה שלו, שם זה תורה שהיא תורה אינסופית, תורה נצחית וכו'. והאמת בלתי שום ספק כלל, שאם היה העולם כולו, מקצה עד קצהו, פנוי חס ושלום, אף רגע אחד ממש מהעסק והתבוננות שלנו בתורה, כרגע היו נחרבים כל העולמות, עליונים ותחתונים, והיו לאפס ותוהו חס ושלום. וכן שיפת תורה או מיעוטו חס ושלום, הכל רק כפי עניין רוב יזכנו בה. מה הוא מתכוון? מתכוון להגיד ככה. אם אתה רואה בעולם דברים לא מתוקנים, אתה רואה בעולם קלקולים, אתה רואה בעולם שהעולם רועד, אתה רואה בעולם פתאום חס ושלום אסונות, קשיים מאוד גדולים, אז למה אתה מחפש? סיבות טבעיות. אתה מחפש סיבות טבעיות. ככה דרכו של האדם בדרך כלל. אז הוא כל הזמן חוקר, חוקר וחוקר וחוקר וחוקר. אז מה? אבל הוא מחזיר אותנו למה שכתוב בגמרא במסכת שבת. שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית. אם מקבלים ישראל תורה, מתי? פירוש ראשון במתן תורה. פירוש שני כל יום. כשאנחנו מכירים כולנו את זה, שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, אם ישראל יקבלו את התורה, אתם מקיימים. ואם לא, אני מחזיר אתכם לתוהו ובוהו. הוא לא אמר אם ישראל יקבלו תורה בסיני, אם ישראל מקבלים בלשון הווה. זאת אומרת, אם יש חולשה במצב של קבלת התורה, יום יום, ומה ההוכחה ההלכתית לדבר הזה? שאדם, שישראל צריכים לקבל את התורה יום יום, מה ההוכחה ההלכתית? לא שמעתי משהו. יפה. רבותיי, אדם קם בבוקר, בסדר? אדם קם בבוקר, בסדר? הוא אדם מאוד מאוד עסוק. יש לו הרבה עבודה, הוא אדם יש לו תפקיד חשוב, ראש ממשלה. מן הסתם אין לו הרבה זמן, נכון? הוא יגיד, היום אני יודע, אני יודע שהיום אני לא אלמד תורה. האם הוא מברך ברכות התורה בבוקר? שאלה בהלכה. אם אדם יודע שהוא לא יקיים מצווה, הוא יברך על המצווה? אבל הוא לומד, שהוא מברך. אני שואל, אדם, מה זאת אומרת הוא לומד? הוא מברך את הבקעת התורה, ובקעת כהנים זה לימוד תורה שהוא נלך על זה. תמור לך, למה? תקנו את זה. תקנו את זה, יפה מאוד. אבל אם אדם יגיד, היום זהו, לא, כלום, שום דבר. מברך ברכות התורה, לא מברך ברכות התורה. ברור שמברך ברכות התורה. מה זאת אומרת? אין דבר כזה, אתה לא פטור מזה לכתחילה. אומרים לך, כל בוקר תברך ברכות התורה. אתה לא פטור מזה, אין דבר כזה להיות פטור. אלא אם כן, זה אדם אנוס, שבגלל שהוא אנוס, לא יכול לזוז, הוא על המיטה, נכנס. אז הוא אנוס, זה משהו אחר. אבל באופן כללי, כשאדם מתעורר בבוקר, הוא חייב בברכות השחר. אין דבר כזה. אולי אני לא אספיק ללמוד במשך היום איזה דקה של תורה?
אז אומר אלי, טוב, כדי שלא תיכנס למצב של ספק ברכות לבטלה, אז נגיד לך, לפחות נגיד ברכת כהנים. הוא צודק. אז זה תקנו אמירת ברכת כהנים כל בוקר. כדי לפחות נגיד כמה פסוקים. אבל לכתחילה, אתה אמור לברר ברכת התורה, רק כדי שלא תיכנס למצב שתברר ברכת התורה, ובסוף, ובסוף, אתה תברר ברכות לבטלה, כי לא למדת, אבל זה שאתה לכתחילה צריך לברר ברכת התורה, בברכות השחר, זה כי אתה אמור ללמוד תורה באותו יום. אין דבר כזה. בסוף הבן אדם אנוס. אנוס, זה משהו אחר. אומרים לו, תשמע, יכול להיות שלא יהיה לך זמן היום, אז תגיד ברכת כהנים. תברך כל ברכות השחר, ותגיד ברכת כהנים. כדי להיות בטוח. אנחנו צריכים להבין את דברי חז"ל אלה, דברי חז"ל אלה הם רציניים. אם ישראל מקבלים את התורה, מה זה מקבלים? כל יום. אשר בחבר מכל עמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם, נותן התורה. אז אם אתה רואה בעולם, אומר לנו בעל נפש החיים, אתה רואה בעולם, פתאום דברים לא מסתדרים, לא קורים. על מה אתה, מה אתה עושה? אתה מאשים את מה? אתה מאשים את הטבע. רעידת אדמה פה, אוריקן שם, סופה כאן, בצורת פה, ומה אתה אומר? המצב בעייתי, מה קורה בעולם? התחממות כדור הארץ. למה הקדוש ברוך הוא לא חשב על זה? מה הסיבה שלא לומדים תורה? מה הסיבה שלא לומדים תורה? כל התופעות של ה... כן, שיש חולשה בהורדת הברכה לעולם המקיימת את העולם. העולם יש לו נשמה, העולם, לא רק האדם. העולם יש לו נשמה. הנשמה של העולם כדי לקיים את העולם זקוקה למזון. מהו המזון לנשמת העולם? התורה. מי מביא לנשמת העולם את המזון הזה? ישראל שעוסקים בתורה. כן. עכשיו עוסקים, זה לא רק לומדים. זה לא רק לומדים גמרא ראשית תוספות. זה מקיימים. זה ובלכתך בדרך, זה אבל מקיימים. מזדמנת מצווה אתה לא מקיים אותה, אם אתה לא מקיים אותה אז לא למדת, אם היית לומד היית מקיים, זה לא נקרא שלמדת. זה נקרא קיומו של עולם, אבל קיומו של עולם בצורה אידיאלית. צריך להבין, התורה זה דבר שהוא אלוקי, זה שלם. אם אתה מחסיר משהו מן התורה, כאילו הורדת כמה חס ושלום אותיות מספר תורה, אז העולם חסר את ההשפעות האלה. הוא מתחיל לראות. הוא לא מקבל את השפע, הוא לא מקבל את הברכה שמקיימת אותו. הנשמה של העולם לא מספיק חזקה לקיים את העולם. ואז אתה רואה בעולם כל מיני דברים חמורים מאוד. צריך להגיד, יש לנו אחריות על זה. אם לא, בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מה זה לא שמתי? חוקות שמיים וארץ זה כוחות של טבע. זה עובד על אוטומט? לא נכון, זה טעות. מה למה? האדם עובד על אוטומט? האדם עובד על אוטומט? המצב גופו של אדם הוא לא תלוי במצב נפשו? אתמול למדנו עם החזון, השאלה הזאת, האם הקדוש ברוך הוא אפשר להגיד שהוא לא יכול להרים אבן שהוא ברא? זה משהו קצת פילוסופי. הוא ברא אבן ואומרים האם הוא יכול להרים אותו? טוב, עכשיו, בסוף קיבלנו אותה. מה התשובה? כן. התשובה הזו, הוא אמר לנו, זה הבחירת חופשית של האדם. הוא בא את האדם. עכשיו, הבחירה שלו, אישה סגורה, כנראה, הוא לא יכול להתעלם על זה.
עכשיו רואים, הדרך כשהבן אדם הולך, הוא מוביל אותו. זאת אומרת, הוא יחיד. כמה ברוכים לא מבינים. וקשה, כמעט שעה אנחנו דיברנו על זה, אבל זה קשה מאוד. הוא לא יכול להרים אבן שהוא ברא. זה מה שהוא אמר לי, מה זה בעיה? זה משל לבחירה החופשית של האדם. שהקדוש ברוך הוא ברא את הבחירה החופשית, ועכשיו הוא לא מתערב בבחירה החופשית של האדם, ואז הוא לא יכול בעצמו לטפל במה שהוא ברא. אתה מסכים, משה? לא, לא. למה אתה לא מסכים? זו הייתה שאלה, לא הייתה תשובה. לא, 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 לא ביקש ממנו להסכים או לא להסכים. זה ככה, אבל זה... לא, לא, זה מה שאני אומר. נתן לנו את ההסבר. השיעור, לא הייתי בשיעור, אבל אני שואל אותך, השיעור הייתה שאלה. האם הקדוש ברוך הוא שהוא יכול, כל יכול, יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותו, נכון? זו הייתה השאלה. זה הפרדוקס. אז הפרדוקס, זה לא בכלל, זה הכל הסתדר, זה מאוד פשוט. בוודאי שהוא יכול לברוא, הוא יכול לא להרים אותה כמו בין בן רגע. ואני אגיד לך איך, אני אגיד לך איך. לקח משל. זה לא כל כך... אני אגיד לך, אני אגיד לך. אני יכול להזיז אותך בין רגע. יש לי שתי אפשרויות. אני דוחף אותך, נכון? או אני מתקרב אליך ואני נכנס בתוך הארבעה אמות שלך. אם אני מתקרב יותר מדי אליך, אתה תרגיש נעימות ואתה תתחרחק מהמקום בעצמך. אז במקרה השני, אני לא יכולתי לעשות אותך, אבל גרמתי לך לעשות את זה. אז יש לי או אפשרות על ידי זרה ככה יהיה, או אני יכול לגרום שינוי סביבתי, שאתה תבין שהדרך שקיבלת הוא לא נכון, ואתה תשנה את הלב שלך. והאמן זה הלב. הבנתי, אבל זה, מה שאתה אומר זה קצת מסובך. לא, עכשיו, מה עשית, האמת, שהבן אדם הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. לא, זה האמת. עכשיו, אתה יכול להעביר בתוך הזה כל מיני מחשבות, אבל אם אני עכשיו אני מחליט לצאת מהכיתה, אף אחד לא יכול להתחלט. אני יוצא, אני לא היה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מתחלט לזה. זאת ה... מה הוא אומר? עכשיו, בצד השני, מה שחשוב מאוד לרבנים להסביר, להסביר המטרה של כל הדמות, דיברנו על זה לפי כמה ימים, שהקדוש ברוך הוא נתן את זה כדי לטוב לעולם, שיהיה טוב לעלות לו, להתרחק הכי שאפשר מהחומריות, ולקבל את השכליות וכל הדבר, שיעלה במדרגה, במדרגה רק מה שהוא יכול. עכשיו, מישהו שהבין את זה, אצלו זה פשוט. רוצה, לא רוצה. פשוט. עכשיו, בדרך כלל, אם הוא חכם, הוא רוצה. אבל עד שהבן אדם לא מבין את זה, הוא לא יכול, הוא יכול להסתובב. להגיד, אה, זה טוב לי, זה לא טוב לי, זה לא טוב לי. קשה. זה... כדי להגיע למצב שהבן אדם עולה, הכל בסדר, אני עוזב את הכל, אני לא... אבל יש הרבה... בבעיות, בוועדה, שמתנגדים, מתנגדים. אבל המטרה זה שהאדם יקבל בזה, יגיח לזה, שהוא יהיה יותר חכם, יותר סביבי, יותר, ויתרחק הכי שאפשר לחוץ לו. מה שהבאתי. תראה, אני רוצה בדיוק להשתמש בדבר שאתה דיברת עליו קודם, כדי להסביר לך מה בעצם הקדוש ברוך הוא עשה עם האדם. בוא נסביר. פעם אבא לקח את הילד שלו, והוא רצה
ללמד אותו איך להתגבר על דברים קשים. כי אם אתה לא מלמד ילד, הילד יהיה מסכן. כי תמיד יבואו דברים לא פשוטים, נכון או לא? אתם מסכימים איתי? לא, אתם אומרים בחיים רק דברים פשוטים, נכון? אתם מסכימים. אבל כנראה שזה לא ככה. ואבא הזה, הוא רצה ללמד את הילד שלו. מה עשה? הוא לקח את הבן שלו לטיול. הלכו במדבר. והאבא הולך עם הבן שלו למקום, יורדים לתוך ודי, מקום מאוד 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 נמוך. בסדר? והאבא נמצא עם הבן, הבן מסתכל. וואי, אבא, תסתכל. איך? אנחנו ירדנו מאוד למטה. איך נצליח לעלות עכשיו? בסדר? פתאום, מה אבא עושה? הוא בורח. זה מותר. והוא משאיר את הבן שלו. הבן מתחיל לצעוק, אבא! אבא! והאבא רץ ועולה עד למעלה, והוא מסתכל על הבן שלו, והבן שלו בוכה. ואבא שלו אומר לו, הלו, ילד, תקשיב. אומר, אבא, עזבת אותי, השארת אותי למטה. ילד, תקשיב, תקשיב לי, טוב? תפסיק לבכות, אל תצעק. אתה רואה את אבא? כן, אני רואה אותך, אבל אתה רחוק, אתה למעלה, אני למטה. נכון, זה בכוונה. למה השארת אותי? חכה, תקשיב. פתאום האבא לוקח חבל ארוך, זורק לבן שלו חבל עד למטה, והבן מקבל את החבל. אומר לו, אבא, תקשיב טוב, תקשור, בסדר? אתה מתחיל לטפס, אני מחזיק את החבל. הבנת אותי? אתה לא עוזב את החבל. קשבת חזק? כן, תבדוק. חזק? כן. אתה בטוח? כן. עשית קשר כפול כמו שלימדתי אותך? כן. אני מתחיל למשוך. אל תעזוב את החבל. והילד מתחיל לטפל. זה קשה, אבל הוא לא מבטל. למה? כי הוא רוצה לחזור לאבא שלו. הוא מגיע למעלה. הוא אומר, אבא, למה עשית לי את זה? עכשיו אתה יודע לעלות לבד. למה אתה? עכשיו אתה יודע לעלות לבד. עכשיו למדת, עכשיו אתה יודע לעלות לבד. עכשיו, מה שסיפרת, הסיפור שהוא ברא אבן, שהוא לא יכול להרים, זה סיפור שהמציאו היוונים. הפילוסופים היוונים, למה הם המציאו את הסיפור הזה? כי הם רצו להגיד שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם וברא את העולם ועזב אותם. ואז עכשיו, מכיוון שהוא עזב אותם, הוא לא יכול להרים, כי הוא כבר לא כאן. אז כולם תקועים, והילד נשאר למטה. ומה מסכן יעשה? מתחיל לעשות כל מיני דברים, כי אין מי שירים אותו. על הסיפור האמיתי הוא לא נכון. הסיפור האמיתי שהאבא עזב את הבן, אבל זורק לו חבל. מה זה החבל? זה הקשר, זה התורה. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. על מה מדובר? אני חוזר, אני חשבתי שאתם יודעים. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. על מה מדובר? על התפילין. זה הפשט, הסוד זה התורה. למה? כי כתוב לפני זה, ודיברת בם בשבתך, בביתך, ובלרתך, בדרך, ובשובך, ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. מה? מה שאמרת? התפילין זה אמצעי לקשור את זה עליך, אבל הפשט זה וקשרתם. הבנת את החבל?
אז עדיין ילד מסתכל ואומר, אבא עזבת אותי, נכון? עזבת אותי, יפה, תודה רבה לך. הבאת אותי לטיול בעולם, זרקת את הנשמה שלי למטה ועזבת אותי, ועכשיו אני צריך להסתדר לבד. כי היוונים רצו להמציא פילוסופיה שמי מחליט, מי קובע, מי ירמם, רק האדם. אין אלוקים. זה הפרדוקסה שהיוונים רצו להשתמש בה כדי לשכנע את העולם שאין התערבות של אלוקים בעולם. איך הקדוש ברוך הוא מתערב? הוא מתערב. הוא מתערב, הוא כל הזמן מתערב, בכל מיני דרכים הוא נותן לך חבל. עכשיו אם אחד בא ובאמצע שהוא מטפס הוא מוריד את החבל, מה קורה לו? הבנתם? חוזר לנקודת ההתחלה.